עכשיו אני מבינה למה היא כזאת סנובית. די, זה לא יפה. סליחה? אני צוחקת. היי. היי. אף אחד עוד לא הגיע, אני הרגע הגעתי, אז... את רוצה שנלך? באמת? את רוצה להישאר במסיבה שכולם מבריזו ממנה? לא, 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 מה פתאום? לא. אני רק מסדרת רגע משהו, אל תזוזו, בסדר? תשארו פה. אני... שנייה. מה, אתם פה? מה את עושה פה? מה אתה עושה פה? יש שמש בחוץ. מה זה עניינך? לא, אני התכוונתי שלא חשבתי שתהיו, כי יש שמש בחוץ. טוב, אני כן פה, אז ביי. פליז, דורי, אני צריכה את הברכה עכשיו. לא יקרה, אני כאן. ביי. נו, אבל אני מבקשת ממך יפה, נכון? ואני בחיים מבקשת ממך כלום. כל יום את מבקשת ממני מלא דברים. לא יקרה. אני גם צריך את הברכה. אוקיי. אם אתה לא מתפנה עכשיו, אני הולכת לאמא. לא, את לא. איך? מה זה? כי אני אגיד לה קודם. היי, דורי, למה אתה לא מסתכל לאן אתה הולך? נו, מה, זה לא פעם ששמעת קודם את הצד שלו. לא שמעתי כלום, מה קרה? מה רבתם עכשיו? ביקשתי ממנו, איפה שייתן לי להיות שם היום. שקט, רק את, מה קרה? פעם אחת אני רוצה לעשות משהו בבית הזה. פעם אחת, והוא לא מוכן ללכת לחדר שלו. למה שאני אלך, כי את פתאום הגעת ואת רוצה משהו. כי ביקשתי ממך יפה, ואמרתי לך שזה ממש חשוב לי. בסדר, בעיה שלך, זה גם ממש חשוב לי. לא שמעתי שאתה מפחד לצאת החוצה כל היום ותקוע בבית. תמוז. לא, זכותי להשתמש בבית הזה, בדיוק כמו. תמוז, תתנצלי מיד על מה שאמרת עכשיו. אין לה מה להתנצל, זה נכון. מאמי, מאמי. אוי, יופי באמת. אתה עושה את הפרצוף המסכן שלך, ואת ישר מרחמת עליו, ואני הרעה, נכון? אולי גם לי יש סיבה. חשבתם על זה? אולי אם אני כל כך רוצה משהו, אז אני באמת צריכה אותו? מה הסיבה? עושים עליי חרם, אוקיי? במופע הגדול. זה שלך יש בעיות לא אומר שלי אין. נמאס לי כבר שאף אחד בבית הזה לא רואה שגם לי קשה אף אחד. אתה מוסי, עושים עליי חרם? איך לא סיפרתי דבר כזה? זה נורא. אני לא תהיה תגובה. סליחה באמת שהלב שלי לא נקרא מזה שלשתי דקות עושים עליי חרם. ברוכה הבאה לחיים שלי, כל שנייה בחיים שלי, כל בן אדם חדש שאני רואה סתם בן אדם ברחוב. אם הייתי יכול לפתור את הבעיות שלי במסיעת בריכה, גם אני הייתי נלחם עליהם ככה. אני הולך לסרט, כל הבית פנוי בשבילך.